3. ערב טוב, אילה, מה שלומך? היי, ערב טוב. איך היה היום שלך? יחסית עמוס? מאוד עמוס. המון פרויקטים שמתקיימים בו זמנית. Okay, אז את יודעת מה, אז אני עוד יותר מעריכה את זה שאת פה איתנו. דרך אגב, עכשיו אני רק שמה לב, מה יש לך, מה כתוב מאחורה בסינית? ביפנית, אבי. זה מהשיעורי קליגרפיה שלקחתי, וכתוב, פה כתוב חיים ופה מוות. אז וואו. זה לגמרי רלוונטי גם לפגישה שלנו. נכון, מהמם, יפה מאוד. אוקיי, אז לטובת אלה שנכנסו, ואנחנו נתחיל. אז ערב טוב לכולם, שמי מירית הופמן, אני עורכת דין לגיל השלישי וגרונטולוגית, והמשרד שלי מתמקד בלעזור לאנשים בצמתים, כשמגיעים לצמתים חשובים בחיים שלהם. וזה אומר צוואות וייפוי כוח מתמשך, זה אומר הסכמי ממון כשמגיעים לזוגיות שנייה או שלישית. יש לי גם, אני גם דוברת אנגלית, ויש לי ידע לגבי אזרחים שהם בעלי אזרחות כפולה, אנשים בעלי אזרחות כפולה ישראלית ארצות הברית, אני יכולה לעזור להם גם בדברים האלה. ומהשיחה שהייתה לי הרבה, שהייתה לי עם אנשים בגיל השלישי, רביעי וכולי, מצאתי לנכון שיש המון המון נושאים אחרים לא משפטיים, שלא מספיק מדברים עליהם, ובאמת צריך להפיץ אותם. ולכן החלטתי לפני יותר משנתיים לערוך את השיחות האלה, שיחות בשניים, שהמטרה היא באמת לדבר ולהרחיב את הידע על עוד נושאים מאוד חשובים, עם אנשי מקצוע מעולים שמדברים על דברים שקשורים לגיל השלישי. והיום אנחנו משוחחות עם הילה אשחר על ליווי רוחני לקראת סוף חיים. אז תודה רבה רבה, הילה, שאת פה איתנו, ובואי תציגי את עצמך. אז ככה, כרטיס ביקור שלי הוא, אני חושבת שרשומים עליו הרבה דברים היום. אני בעצם מלווה רוחנית מוסמכת ומדריכה בליווי רוחני, זאת אומרת שאני יכולה גם להכשיר סטודנטים בליווי רוחני, ועשיתי את זה כמעט 10 שנים מחיי, ובנוסף אני מנחת קבוצות. יש לליווי רוחני מספר מוקדים, אני רק אפרוס אותם לפני שנעשה זום אין לזקנה. אחד זה ליווי אנשים שמתמודדים עם מחלות קשות, מחלות כרוניות ולאו דווקא סופניות, מחלות שהרבה פעמים מחרבות את החיים, וזה גם קשור לזקנה, כי זקנה זה טווח עצום מאנשים שנשארים כמעט עצמאים לחלוטין עד גיל 95, ואנשים שמרגישים שהזקנה קופצת עליהם בגיל 75. אז אני מלווה אנשים סביב משברים בריאותיים, רגשיים, אובדנים שקשורים גם לגיל ובכלל למחלה. יש לי עוד אגף שאני משקיעה בו הרבה הרבה מחיי, זה הנושא של התמודדות עם מוות, הכנה לקראת סוף החיים, פרידה מהחיים, גם בהיבט אישי של אנשים חולים עם מחלות סופניות וגם בהיבט המשפחתי. וגם בהיבט, אני אקרא לזה אולי החינוכי, תודעתי, יש לי צורך עצום לשנות את השיח החברתי בהקשר של המוות, ולהביא אותו לשולחן, ולהפסיק להתייחס לזה כאל טאבו. ואני חושבת שאני ועוד עשרות אנשים בשנים האחרונות עושים עבודה מצוינת, אז בזה אני גם עושה קורסים, וקורסים לקהל הרחב, ומרצה, ונותנת סדנאות על זה. ועוד המרחב השלישי זה מה שקורה אחרי המוות, וזה ליווי אנשים, משפחות בצער של יגון, שכול, אחרי אובדן, אני אקרא לזה רגיל, מחלות, אבל גם אחרי אובדן טראומטי, ולכן אני גם עובדת עכשיו הרבה. ולמשל, המיזם שאני פתחתי לפני כחודש וחצי זה מרחב למשפחות שכולות של נרצחי המסיבות, הנובה והפסיידק. אנחנו פעם בשבועיים, אנחנו עכשיו קבוצה של מלוות ומטפלות שמאפשרות למשפחות להגיע ולקבל שם תמיכה בהיבטים רגשיים, רוחניים, גופניים וכל מיני סוגים. שוב ממש מה שאת עושה. אז אני מאמינה שגם אף אחד לא אמור להישאר עם האבל שלו והצער שלו לבד. זו עוד אני מאמין. ואני בעצם, אני חושבת שמה שחשוב לי זה להוציא לאור את מה שמעדיפים להשאיר בחשיכה, ולצערי אחד ההיבטים האלה זה זקנה, כאילו זקנה זה איזה עוול, בעיה, בושה, משהו שצריך
להסתיר, בין אם זה אני, כאילו מי שהולכת להיות האישה הזקנה, או בין אם משפחות, שאני חושבת שיש מיליוני משפחות במדינת ישראל, שיש התמודדות עם הורה, סבא, סבתא, מזדקנים. אז אני לגמרי לגמרי שמחה, וכאילו לעשות על זה כאילו איזה פוקוס, ועל זה שאפשר להתייחס אחרת לזקנה, ואפשר להתייחס אחרת לזה שמתים גם. נכון. ושלא נצא מהעולם הזה בחיים. אין דרך אחרת. אני סתם, לפני שנתחיל בשאלות, סתם אנקדוטה, נזכרת לי, לפני כמה חודשים טובים, סיימתי איזושהי שיחה עם לקוחה על ייפוי כוח מתמשך. ובדלת, כשהיא נפרדה ממני, היא אומרת לי, וואי, בטח נורא קשה לך, איזו עבודה לא נעימה יש לך, את עוסקת כל הזמן במוות. ואמרתי לה, לא, אני מאמינה שאני דווקא עוסקת בחיים. וזה חלק מהחיים, המוות. אז אפרופו כל הנושא הזה של להביא את זה לאור, ולהסתכל על זה בעיניים, וגם דברים שלא כל כך נעים לנו, אני מאוד מאוד... אז תחשבי מה לי אומרים. נכון, וואו, נכון. כן, איך את יכולה, איך את מסוגלת, את מלאך, את קדושה, את עושה עבודת קודש. לא, אני לא לא, מלאך. תראי, הילה, אבל את אני עושה עבודת מתאמנת. קודש, קחי את זה, אבל נכון, זה נושא, בסדר, זה נושאים שצריך להתמודד איתם, זה נושאים שצריך להתמודד איתם, אני לגמרי... צריך להתאמן עליהם, צריך להתאמן איתם, צריך לקרב אותם. דבר ראשון, באמת, להפסיק להרחיק את זה. כמו שלושת הדברים שהבודה, כשהוא יצא מהארמון, זה שלושת הדברים הראשונים שהוא ראה. אדם חולה, אדם זקן וגופה שמעבירים אותה בעגלה. ניסו ההורים שלו לעטוף אותו צמר גפן, והוא היה חייב לצאת מהמקום הזה, שזה מקום מאוד גם ילדי, זה לשמור אותך ילד ותמים ושמח ומאושר. אבל כשאני פוגשת אנשים בני 40, 50, 60, שלא מוכנים לצאת מהארמון ולפגוש זקנה ומחלה ומוות, זה כבר, זה שובר את הלב. נכון, כי נכון. החיים יתיחו את זה בהם בעוצמה, באיזשהו שלב, כזה נכון, או אחר. נכון, נכון, נכון. אז עדיף להיות מוכנים. לגמרי, אני וגם עם לגמרי ייפוי כוח מסכימה. מתמשך, שאנחנו אחת המדינות עם הכי פחות ייפויים, אני יודעת את זה כי עבדתי גם בתי חולים בסביבות של הוספיס, והרבה פעמים אני שואלת, וחשבתם על הנחיות רפואיות מקדימות, ואומרים לי לא, ואני לא רוצה לחשוב על זה. זה אז הרעיון, זה הקטע, שיש המון סטיגמה והמון מחשבה שאם אני אדבר על זה, יקרב את זה, ולכן אני לא רוצה לדבר על זה כדי לא לקרב את זה. איזושהי אמונה תפלה כזאת, שמאוד מיסטיקה כזאת שמסתובבת סביב הרעיון זה הזה. לא מיסטיקה, זה חרדה, ואני אומרת שההפך, שאם נדבר על זה הרבה ואם נעשה את זה, זה סגולה לאריכות ימים ולתחיית המוות, כי המוות פוחד מאיתנו. אז אז יופי, שאנחנו... זה נקודה טובה, כאילו זה נקודה אחרת להסתכל, זה צד אחר להסתכל, אני חושבת שזה מצוין. אז קחי בואי את זה נגיד. כתשובה מעולה לאנשים שמפחדים להתכונן למוות ולעשות את ההכנות האלה, ואני בהחלט הייתי רודפת, כאילו רודפת אחרי האנשים עם הטפסים, ותמלאו, שנדע, אני ראיתי במו עיניי איזה טרגדיות קורות לאנשים שלא הסכימו לחשוב מעולם על פרוצדורות, על איך הם היו רוצים לסיים את החיים. פשוט משפחות נקרעות, נכון. טיפולים מיותרים, מדיקליזציה של המוות. זאת אומרת שהופכים את המוות לבעיה שצריך להתמודד איתה. את יודעת, אני יכולה להבין שנלחמים על חיים של אנשים צעירים שנפצעו, אבל יש שלב שדי, לא צריך להילחם על החיים. צריך להרפות מהתהליך הזה, ואת יודעת, ראיתי החייאות של אנשים בני 90 שמחיים אותם, והאנשים האוללים האלה צריכים לסיים את חייהם בטיפול נמרץ, תוך כדי שהם עם הטובוס בגרון ומונשמים, מונשמים למוות. כן, הרי מה זה נותן להם? נותן להם עוד שבוע, עוד חודש, הם לא... אי אפשר לעשות כבר כלום, והם לא שומעים, והיסורים של המשפחות, ורק בגלל שהם לא הסכימו לחשוב ולמלא טפסים. נכון. ראו, הוזהרתם.
נכון. באמת. מכניסים את הילדים, אני חושבת, למצבים מאוד לא טובים, בגלל שהם לא יודעים איך, א', הם לא יודעים איך להתנהל, וב', קשה להם. הם לא רוצים כאילו להיפרד מהבן אדם, למרות שזה מאוד קשה להגיד את זה באמת. הבן אדם שהם הכירו לא נמצא שם כבר יותר. זאת אומרת, הבן אדם שהם רואים עם כל מה שהוא מחובר עליו, זה לא באמת הבן אדם יותר שהם מכירים וזוכרים ואוהבים, זה כבר משהו אחר, ו... אבל זה קשה. זה קשה, ועד ש... אבל מצד שני, כשיש לך הנחיות מאוד ברורות, אז זה גם קצת מקטין, זה לא מקטין בהרבה. זה מקטין את הקושי בלדעת מה לעשות, זה לא מקטין את הקושי הרגשי של להיפרד מבן אדם שאתה אוהב, אבל לפחות מבחינת ההחלטה מה לעשות, מה לא לעשות, זה בהחלט בהחלט מאוד מאוד חשוב ועוזר. נכון, אני מאוד בעד. נכון. כן. אוקיי, אז עכשיו שעשינו את כל ההקדמה הארוכה הזאתי, בואי תספר לנו קצת יותר לגבי הליווי הרוחני. לאיזה מצבים, קשיים בזקנה, באמת הליווי הרוחני הזה מתייחס? באמת, יש משהו בזקנה שהרבה פעמים מדברים עליה רק מהכיוון של אובדנים. אתה מאבד. אתה מאבד את כל היכולות הגופניות, חלקם. חלקם לאט לאט, יכולות קוגניטיביות, ואפילו בקוגניטיבי זה גם יכול להיות רגשיות חברתיות, התייחסותיות, זאת אומרת של חברויות וכן הלאה. אז דבר ראשון לכל הטווח הזה, יש התייחסות. עצם זה של לראות הבן אדם, של להחזיק את החלקים האנושיים, להחזיק את הנשמה שהוא, להחזיק את השלמות שהוא, שקיימת בו גם אם המון המון דברים מתפרקים. זאת העמדה, פשוט שיהיה בן אדם עם עיניים טובות, עם לב, והיכולת הזאת לשבת עם הבן אדם בכל מקום שהוא נמצא. מה שמיוחד גם אנשי בליווי רוחני, אני לא מצפה שאף אחד יבוא לקליניקה שלי, אלא אני הולכת אליהם הביתה. אני הולכת אליהם הביתה לסלון, לחדר שינה, הייתי גם, עבדתי בדיור מוגן והייתי במחלקות סיעודיות. זאת אומרת, המקום של הליווי רוחני זה לבוא ולהצטרף אל. בזקנה למשל, אם אני חושבת על האנשים שאני מלווה כרגע, אז יש מישהי שאני מלווה כבר כמעט שנתיים, והיא הגיעה למצב שהיא לא יוצאת בכלל מהמיטה. החיים שלה הם במיטה, בחדר, היא מטפלת מהפיליפינים. העולם שלה הוא מאוד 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 מצומצם, ומצד שני היא גם יודעת שהעולם שלה מצומצם. היא יודעת שהיא לא יכולה לעמוד על הרגליים, ויש שם גם איזה עצב מחמיר לב. והיא מאריכה ימים, היא לא מדברת על שום רצון כבר לסיים את חייה. היא כן מדברת על רצון שיהיה יותר חברה ומשהו שנותן לה good time ומשמעות. אבל המשפחה מאוד מאוד עסוקה, והילדים שלה, תחשבי, אנשים בני 95, הילדים הם לפעמים בני 70, הם סבים וסבתות בעצמם, והם מין דור סנדוויץ' וחצי, זה כבר דאבל בורגר, זה כבר לא דור רק סנדוויץ', אני צריכה גם לטפל בילדים שלי וגם בהורים המזדקנים, זה מין דור סנדוויץ' שיש עוד ילדים ואולי נכדים וכל מיני... ואני מגיעה אליה, ואני למדתי את הניואנסים שהיא אוהבת, ואיך לגעת בה. היא מאוד אוהבת שאני מעשה אותה, והיא אוהבת שאני מקריאה לה סיפורים עם משמעות. והיא אוהבת, יש לנו טקסים קטנים, שמההיכרות איתה, אני יודעת בדיוק איך היא אוהבת את הכוס קפה שלה. והיא לא יכולה כבר לשתות מהכוס, ואני פשוט נותנת לה, אפילו לא כפית, כל פעם חצאי כפיות. אבל זה הפך לטקס, זה טקס של טקסים, אני יודעת לזה, של חיבה עמוקה כלפיה, של אהבה. של להיות מאוד מאוד מדויקת איתה. זה למשל דוגמה אחת. עוד אישה שגם, אני חושבת על הבני 95 שיש לי עכשיו, אישה מקסימה, מקסימה, מיוחדת, רוחנית, עם עומק רוחני. עשתה עבודה רוחנית הרבה שנים בחייה. ואז אני שומרת איתה את הרוחניות הזאת. לשמר איתה את השיח הרוחני שהיא מאוד אוהבת, למרות שיש לה ירידה קוגניטיבית שאני יכולה לראות את הירידה מחודש לחודש.
להביא לה טקסטים כאלה שהם עמוקים ומעניינים, ושזה כמו, זה ג'וסי, היא נהנית מהם, גם אם היא לא יכולה לזכור אותם 5 דקות אחרי שאני מסיימת אותם, בכאן ועכשיו של ההקראה, של ההתייחסות, היא כל כולה נמצאת שם. אז זה למשל איתה, שאיתה אני כמעט למשל אין לי מגע, אבל השיח הזה הרגשי והרוחני הוא מאוד מאוד חזק איתה. ויש עוד בן אדם שהוא היה איש של מספרים ושל שכל, ואיתו העלאת זיכרונות היא יכולה להיות מאוד משמעותית. הוא אוהב חידודים שפתיים, והוא אוהב קצת משחקי מילים, אז אני צריכה גם בעצמי להתארגן כאילו אליו. הוא היה בן אדם בן 85 שהיה עם דיאליזה 3 פעמים בשבוע, שזה נורא מעייף, וגם קצת ירידה קוגניטיבית, ולא אהב שירה. ומבחינתי אני הייתי מין סוג של מורה לשירה בשבילו. לכל מפגש הייתי מביאה לפחות 2 שירים של משורר אחד. לפעמים זה היה סביב נושא מסוים. והייתי מחבר, הוא מאוד אהב להקריא את השירה, עם כל בס כזה עמוק. הוא היה מקריא את השיר, והוא היה בוחר שורה שדרכה הוא היה מתחבר לפעמים קצת לעצמו. והייתי מקריאה לו ומספרת לו על הביוגרפיה של המשורר שאנחנו קוראים. וזה תמיד בהתאמה לעולם המאוד מאוד ספציפי של האדם שאני יושבת איתו. זאת אומרת, הקראת שירים הזאת, למשל, לא יכולתי לחזור עם אף אחד אחר. ממש ניתה לי תיקיית שירים של עבור יוד. או יש לי את הסיפורים עבור רי, שהם רק בשבילה, כי זה העולם שלה. אנשים שליוויתי גם את כל התהליך עד סוף חייהם. זאת אומרת, יש חלקים, זאת אומרת שזה חיבור נורא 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 לעולם של אותו אדם. זה מהמם. זה מהמם, ואת, כשאת נפגשת איתם, את יודעת מה, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אנחנו נדבר על המשפחה. ואיך, כאילו כשאת מדברת איתם על הנושאים האלה, מה למדת על איך הם מתייחסים למוות? איך הם מתייחסים לכל הנושא הזה של סוף חיים? תראי, זה טווח. אני חושבת, דבר ראשון, לפני שהם זקנים, הם אנשים שמבטאים את כל הטווח של הביוגרפיה שלהם. זאת אומרת, להגיד, כל הזקנים מתייחסים למוות ככה או ככה, זה כמו כל האנשים. בגדול, אני באתי, כשבאתי למשל לעבוד בדיור מוגן ככה מאוד יוקרתי ונחשב, זה העבודה הראשונה שלי בליווי רוחני, היא הייתה כבר לפני כ-15 שנה התחלתי לעבוד, במקום עבדתי בו כ-5 שנים. אמרו לי שלא אוהבים שם לדבר על מוות ולא על השואה, והיו שם כ-70% ניצולי שואה. וביקשו שאני אעשה הרצאת פתיחה ושאני אסביר על עצמי ועל התפקיד שלי, כי זה היה מאוד חדש לכולם. ואמרתי שאסור לי לדבר על 2 נושאים, על שואה ועל מוות. אז דיברת על שואה ועל מוות. לא דיברתי על שואה ועל מוות, במיוחד שהשואה שם לא היה צריך, אבל בעצם פתחתי להם את הדלת שהם ידעו שאני מדברת על מוות. ואז הם בעצם גילו לי שהרבה מאוד מהם חושבים על המוות, ושרבים מהם, בניגוד למשל למקומות שהכרתי מבתי חולים, שהייתה שם אימה משיח על המוות, הרבה מאוד רצו לדבר על המוות, ורבים מהם אמרו לי גם שהם רוצים למות. שזאת אולי הייתה הפתעה בשבילי, והיום אני יכולה, אני חושבת, לאבחן כמה סיבות של אנשים זקנים שרוצים למות. יש לי אפילו חברה ב-92, שאמרה לי השבוע, אילה, די, אני רוצה כבר למות, הלב שלי לא נותן לי. עכשיו היא אומרת לי, זה כבר נחשבת 3 שנים, כל פעם בכל שיחה. כי כל החברות שלה כבר מתו לפניה, ונורא קשה לה בגוף. והיא שם מאוד מקסימה ומאוד מבריקה, אבל היא ממש התעייפה ואין לה כוח יותר. פשוט אין לה כוח לחיים, די. למרות שיש לה ילדים אוהבים ונכדים חמודים, והיא גרה בקהילה
טובה בסך הכל בקיבוץ, די, פשוט נשבר לה. כאילו מספיק ודי. אנשים כאלה מה את אומרים, אומרת באמת, מה את אומרת לדבר, לגבי דבר כזה? אם כל הזמן נגיד נפגשת ואני אומרת, תקשיבי, הילה, אני רוצה למות, אני רוצה למות, אני רוצה למות, מה את עושה עם זה? תראי, אז דבר ראשון, אם זה על רקע של דיכאון, אני הרבה פעמים אערב את המשפחה, כי בדיכאון אפשר לטפל, ובאמת אין סיבה שהאנשים האלה יהיו כל כך מדוכאים, ולפעמים יש דיכאון ממש על הרקע של ירידה קוגניטיבית וירידה בזקנה. ולפעמים טיפול תרופתי אצל פסיכוגריאטר יכול לשנות ולהיטיב את החיים באספקט הזה מאוד. עכשיו, יש היבטים יותר נקרא לזה קיומיים, אקזיסטנציאליסטים, פילוסופיים, שאנשים אומרים, די, די, אלוהים שכח אותי, הקבר שלי, כל השורה מלאה חוץ מהמקום שלי, די. ואז יש פה שאלה של לפתוח את הדברים, להקשיב להם. הם נורא משעמם, הימים חדגוניים, הם חוזרים על עצמם. בדידות גדולה. אנשים רוצים למות מבדידות. אגב, גם בדיור מוגן שמעתי שאנשים רוצים למות מבדידות. זאת אומרת, זה לא תמיד מציל, עצם זה שאתה נמצא עם הרבה אנשים. לפעמים זה לא האנשים שאתה רוצה להיות איתם, יש כל מיני סיבות, אני לא אכנס עכשיו לשהות בדיור מוגן, זה גדול. אבל אני חייבת להגיד שזה לא שיש לזה פתרון, זה לא שיש לי כמלווה רוחנית פתרון לבעיות, כאילו שהם או לאתגרים או לקשיים או לכאב ולסבל שמעלים. אני פשוט מקשיבה לו. פשוט להקשיב לו, להיות איתו בסבלנות, ברכות, אבל הרבה פעמים אין לזה פתרון. עכשיו, ומצד שני יש גם אנשים שלא רוצים לדבר על המוות, לא בזקנה ולא דקה לפני מותם. אנשים, ריש בת ה-95, מרוצה לחלוטין מחייה, היא כמעט לא חושבת על המוות, מבחינתה להגיע לגיל 100 זה יופי, טופי, אם זה יימשך ככה, זה מסקרן אותה, זה מלהיב אותה, המשפחה שלה משמחת אותה, אז כאילו יש גם את החלקים האלה. חשוב. מאוד. ויש כאלה שהמשפחה שלהם פחות משמחת אותם. את יודעת, בואי נכיר גם בזה. ואת יודעת, יש לזה היסטוריה, זה עתיק. לפעמים האופן שבו גידלו את הילדים, גרם לזה שהילדים ירצו להתרחק מהם, וכן הלאה. אני למדתי לא לשפוט אף אחד ולא לשפוט ילדים שרחוקים מהוריהם המזדקנים, כי אין לי מושג באיזה בית הם גדלו. ואיך רק יש אנשים שנפגעו מההורים שלהם עד מאוד, ואם יש בהם באמת חמלה עמוקה כלפי ההורים, לא משנה מה הם עשו להם, אז שיבורכו. אבל אני למדתי שלפעמים יש מחיר לפורות קשה, שלא לומר, אני לא יודעת, היו כאלה שהתאכזרו לילדים שלהם, כל מיני, אנחנו לא חסרים סיפורים. נכון. אבל בגדול התפקיד שלי זה בעיקר לחמול על האנשים האלה שאני כן מגיעה או כן מבקשים ממני ללוות אותם. הדבר היחידי שאני באופן אישי לא מתמודדת איתו טוב, זה תלונות אינסופיות שאין להם שום פתרון, זאת אומרת שהן רק חוזרות. שהכל לא טוב, הכל לא טוב, הכל לא טוב. ואם אני יושבת ככה מפגש אחד, מפגש שני, מפגש שלישי, מפגש רביעי, הרבה פעמים מפגש חמישי, אני לא יכולה, אני מבינה שאין לי מה לתת, וזה שזה שוחק אותי מדי. אז זה הדבר היחידי. אבל סבתא שלי, כשאני שאלתי אותה אם היא חושבת על המוות, אז היא אמרה לי, לא, המוות חושב אותי. וזה נסגר הדיון על סוף החיים, על המוות, וכן, הייתה הידרדרות איטית מאוד, אבל גם על זה אין שליטה, על איך אנשים יסיימו את החיים. נכון, אבל לא, אבל אני משערת, כמו שאת הסברת, אלא אם כן הבנתי אותך לא נכון, שבמסגרת הליווי הרוחני את גם מדברת איתם, את קצת מנסה לדבר איתם על הנחיות סוף חיים, ואיך הם היו רוצים, ומה היו רוצים, וכמה זה חשוב שבני המשפחה ידעו. תכף אני רוצה באמת לשאול אותך,
על המקום באמת של המשפחה בליווי רוחני, כאילו עד כמה הם מעורבים, לא מעורבים, מי, האם לפעמים זה ההורים שמבקשים את הליווי, או לפעמים דווקא אולי הילדים הם אלה שמבקשים את הליווי, איך זה בדיוק עובד? דבר ראשון, היום אנשים, אני חושבת, לא מכירים את הליווי הרוחני. מי שמכיר את זה בדרך כלל חבר'ה יותר צעירים, שחשופים למדיה, לאינטרנט, קראו כתבות, שמעו על הליווי הרוחני, או תקתקו בגוגל מלווה רוחנית והגיעו אליי. זאת אומרת, אנשים מבוגרים, אני לא זוכרת אפילו מקרה אחד שאולי הגיעו אליי ישירות. עוד חשוב לי להגיד שאני עובדת גם בעמותה שנקראת מרכז אלה, ודרך מרכז אלה אני גם מקבלת הפניות. אוקיי. של עבודה עם אנשים מבוגרים, יש שם גם מצבי שכול, אבל גם עם אזרחים ותיקים, מה שנקרא. אבל אני כמעט לא פגשתי אנשים בני 80 ומעלה שיפנו אליי עצמאית, אז הרבה פעמים זה הבת, זה גם לא הבן, זה אנשים מפנות, ומתקשרות אליי ואומרות לי שמעתי, אז ככה אני מתחילה את הקשר עם ההורים. עכשיו זה מאוד מאוד אינדיבידואלי, יש אנשים שאני בקשר מאוד צמוד עם הילדים, בעיקר עם הבנות של, ויש כאלה שבכלל לא. יש לפעמים, אם אני מלווה אדם מאוד מבוגר, אני יכולה להיות בקשר עם אשתו. יש אנשים שאני מלווה והם אומרים לי, מה זאת אומרת, אנחנו אנשים מבוגרים, למה שתדברי עם הילדים שלנו? זאת אומרת, אני מאוד ערה לאייג'יזם, זאת אומרת, לא לקחת את הכוח של האנשים, ולספר עליהם לילדים, מבלי שהם ירצו או יאשרו, או אלא אם כן אני רואה שיש דברים שאם אין את העין שלי, אז הם לא ידעו עליהם. זה קורה כשאני עושה ביקורים בבתים שאנשים חיים לבד, למשל, רק עם מטפלת, ואני לפעמים רואה דברים, למרות שהם יכולים לבקר מדי שבוע, שהם לא רואים את זה. הם לא רואים, ואז אני לפעמים צריכה לדווח עליהם, או להגיד, אמא שלך הייתה שבוע במצב רוח טוב, או אמא שלך הייתה מאוד מאוד עצובה, וזה חשוב שתדעי את זה. הליווי, עכשיו, כשזה מגיע לסוף חיים, זה בדרך כלל לא ליווי אישי, זה ליווי לכל. כן, אני אומרת לאנשים, הם שואלים אותי את מי את מלווה, ואני אומרת את מי שרוצה. כל מי שרוצה להיות שם בתוך התהליך, הוא מבחינתי נכנס לתוך המרחב הזה, ולפעמים זה ההפך, אנשים מלווים את ההורים המבוגרים שלא רוצים שאני אתקרב, הם מעולם לא הלכו לשום סוג של טיפול, הם לא יתחילו בזה 5 דקות לפני סוף החיים, אבל אז אני מזמינה את הילדים, שזה בדרך כלל הילדים, אנשים בני 50 ולפעמים 60 ויותר, לעשות איתי תהליך כדי שהם יוכלו לעשות עם ההורים. מול ההורה שלהם שמזדקן. וגם מול עצמם, אני חושבת. גם מול עצמם לחלוטין, אבל גם לפעמים לתווך להם. זאת אומרת, עוד לפני שההוספיס נכנס, או לפני שמתחילה ההידרדרות, אני מסבירה להם מה הולך לקרות. עוזרת להם לעשות את התהליך פרידה, ולפעמים זה כמו מין קורסון אישי, איך לעזור לנכדים להגיע להיפרד מסבתא, או לאחים האחרים שיותר קשה להם. את לפעמים מוצאת מצבים שבו ההורים המבוגרים הם בוטחים בך, הפך להיות איזה אשת אמון שלהם, שהם מרגישים בנוח לספר לך דברים נגיד אישיים, על מערכת היחסים שלהם עם הילדים, או אולי ביניהם לבין בן הזוג, ואת מרגישה לפעמים שאת נמצאת במצב שבו את צריכה לתווך או לא לתווך, ומה לעשות עם איזשהו מידע שאת מקבלת, שאת אומרת, לא, זה שלהם, אני רק מקשיבה, אני לא מעבירה הלאה, אלא אם כן הם מבקשים. זאת אומרת, זה לא התפקיד שלי עכשיו להיות מטפלת משפחתית לצורך העניין, כביכול. גם בטיפול משפחתי זה אף פעם לא קורה מאחורי הקלעים. הטיפול המשפחתי קורה כשכולם נמצאים בחדר. אז אני במקרים כאלה, אני מנסה להיזכר, אני לא לגמרי מצליחה. כאילו להיזכר במקרים של שהייתי כאילו צריכה לברר עם מישהו אחר במשפחה מה קורה, אבל אם יהיה לי מידע כזה, אני אנסה לעזור להם לדבר, לשוחח ביניהם. כן, קרה למשל שליוויתי בן אדם, ואשתו הייתה מדברת איתי לפני. זאת אומרת, היא הייתה כאילו גונבת.
את הכמה דקות איתי. זה היה בשבילו, לא בשבילה, אבל היא הייתה... וזה היה גם דברים שקשורים לזוגיות, אבל הייתי פשוט מקשיבה לה, מעולם לא הייתי מעלה את זה איתו אחר כך. אוקיי. לא, לא, זה לא משהו שעושים. אלא אם כן, אנשים מבקשים ממני, את יכולה לדבר איתו על... לא, אבל גם אני מצד שני, אני אגיד חושבת שזה גם... גם עוזר לך, לא? כאילו, כשמספרים לך לא, דברים. ואז אני אגיד גם, אשתך ביקשה ממני לדבר על, אני לעולם לא אנסה לעשות, להחזיק שקרים, מניפולציות, להעמיד פנים, וכן הלאה. אחרת, האמון הבסיסי, כאילו, זה לא נכון. רק שלי כמלווה רוחנית, אני חושבת כל איש טיפול לא יכול להיות בעמדה כזאת. לא, זה נכון. רק נותן לי מידע לפעמים על המשפחה, שחלק מהתקשורת לצערנו מתנהלת ככה. עם הסתרות ושל חוסר כנות וחוסר היכולת להביע את התקשורת בצורה פתוחה. אבל אני אנסה לא להיכנס לדפוסי התקשורת המשפחתיים, אלא דווקא לקחת אותם לדפוסי תקשורת חדשים. טובים יותר, פתוחים יותר, אמיתיים יותר אולי. אוקיי, כן. אוקיי. אנחנו לקראת סיום, לא יודעת איך זה יצא כל כך מהר. כמה מילות, כמה מילים של סיום, טיפים, לא יודעת, משהו שהיית רוצה להעביר לפני שאנחנו מסיימות את השידור היום? אני חושבת שאולי אחד הדברים החשובים, גם אם אנשים לא ממלאים הנחיות רפואיות מקדימות, הדבר הקריטי זה שהמוות יהיה על השולחן. אני חושבת שאני קראתי לזה פעם, דברו על סוף החיים שלכם גם בארוחות שבת. מדברים על כל כך הרבה שטויות, סליחה, אבל זה נורא נורא חשוב גם להביא את הנושא הזה אל השולחן, וזה לא חייב להיות בפורום של כולם, זה יכול להיות גם רק הורה אחד מזדקן עם הילדים, או ילד אחד, העניין זה להתחיל להתאמן על איזשהו שיח. והשיח הזה הוא נורא נורא חשוב, הוא גם מורשת שעוברת לילדים, שהם בתורם יעבירו לנכדים וכן הלאה. גם אם ההנחיות לא כתובות, ושיכתבו אותם בעזרת השם, אבל עצם זה שאתה מדבר, נוצר משהו פתוח, זה גם מנבא משהו על איכות סוף החיים שיהיה במשפחה הזאת. אני לגמרי מסכימה, אני חושבת ששקיפות, במיוחד בנושאים האלה, הוא נורא חשוב. גם נורא חשוב שכולם ישמעו את זה ביחד, באותה שיחה, שזה לא יהיה אני שמעתי ככה, אני שמעתי ככה, אני שמעתי אחרת. וגם אפשר לנהל איזה שיחה, זאת אומרת, גם אם נגיד ההורה מבקש משהו והילדים אומרים, אבל איך אתה יכול להגיד את זה? אז מדברים את זה, ואז גם אם זה משהו שהם לא כל כך היו רוצים לעשות, הם מקבלים את הפרספקטיבה של ההורה. ואז אני חושבת שאם זה מגיע למצב שבו הם צריכים לבצע את הבקשה של אותו הורה, הם מקבלים, הם עושים את זה ממקום אחר, ממקום של שיחה, ממקום שכולם הבינו את זה, גם לא מסכימים איתו, אבל זה הבנה אחרת, זה הכלה אחרת, זה גם קבלה אחרת. זאת אומרת, אז כל הסיום הזה של החיים של אותו בן אדם, היא אחרת. לחלוטין. ושוב, לזכור שזה שההורים הופכים לחסרי אונים מבחינה בריאותית, זה לא אומר שהם, נגיד את זה, גלמים. כאילו, יש נכון. משהו מהשל שהוא אמר, זה שאתה בגמל, זה לא אומר שאתה גולם. אתה רק חלש. אז זה לא רק כבד את אביך ואת אמך, במובן של תבוא לבקר אותם ו... תהיה נחמד אליהם, זה גם תכבד את הרצונות שלהם, בקשות שלהם בסוף החיים. וואי, אני ממש אהבתי את זה, לסיים את זה ככה. כבד את אביך ואת אמך, זה לכבד את הרצונות שלהם, זה לא רק לבקר אותם, זה ממש יפה, אני מאוד מקבלת את זה. אני חושבת שזה נכון. גם אם זה נוגד את השקפת עולמך. לגמרי. לגמרי. הורה הוא בן אדם בפני עצמו, וצריך לזכור את זה כל הזמן, גם כשהוא חלש. מאוד חשוב. נכון, נכון. אוקיי, היה מאוד מעניין. תודה תודה רבה. שהזמנת אותי, זה לא, תודה שאת פה איתנו. חשוב. כן, היה לי חשוב מאוד לשוחח על זה. תודה לצופים בבית. שיהיה לכולנו ערב שקט. תפילה ללוחמים ולחטופים, אני תמיד מוסיפה את זה עכשיו. וניפגש, תמשיכו לעקוב אחריי וניפגש. אז אני אוסיף תפילה גם למשפחות השכולות, שאומרים שאותם לא מזכירים בכלל עכשיו.
צודקת. אז גם לכל מי ששכול וחווה כאב ושאיבד, איבד בית, איבד ילד, איבד יכולת להשתכר, איבד יכולת לחבק את הילדים, whatever, גם על זה תפילה. כן, ושהמפונים יחזרו כמה שיותר הביתה, הבתים שלהם זה גם. שיהיה ערב טוב לכולם, תודה רבה שוב הילה. ביי ביי. ביי.